מי שקיוויתי שיהיה פה כאן. כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא מה שירצו או מה שירצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו חד, שתיים, שלוש, הנה זה בא קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה. ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. התכונה הכי בולטת אצל מתן זה הלב הגדול שלו, כמה שהוא תמיד עוזר לכולם ושהוא שם בשביל כל מי שצריך אותו. שאיפה מן הזמן, שתי דקות לפני ההתפרעות.
של מתן היא שהוא רואה אחרים, והוא מאוד מאוד ג'נטלמן, ושיש לו לב זהב. לב זהב וטהור, והוא גם חבר טוב, והוא גם בן דוד טוב. ואנחנו אוהבים אותך, מתן, ואוהבים אותך, מתן, ומזל טוב. מתן היה לוקח לאי בודד. שחמט. כדור כדורגל. ספר כלשהו. אני אצפי אמצפי שלו. ספר כלשהו. ספר. מה קורה כאן לבוא הבוטבול המנטניסט? קודם כל שמעתי שאתה ילד סופר מיוחד, סופר מוכשר, ושנולדת ב-11 בנובמבר, שזה בדיוק כמו השרשרת שלי, כמו שאתה יכול לראות, 11-11. יש לנו כבר משהו במשותף ביחד. אני רוצה להגיד לך ולאחל לך הרבה בריאות ואושר, אהבה והצלחה. תמיד תהיה מוקף באנשים שעושים לך טוב, שמרימים אותך למעלה. תחלום בגדול, תקשיב את כל החלומות ותחשוב מחשבות טובות. אתה אף פעם לא יודע מי יקרא לך אותם. המון מזל טוב, מתן. מה קורה, מתן? שמעתי שאתה חוגג בר מצווה, אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, עד 120, המון בריאות, אושר, הצלחה. יש לך אמא אלופה, אוהב אותך. ושיהיה לך המון מזל טוב, ימי אלך. שלום מתן, מכפיר אחד המייסדים של ספייס אל, ושמעתי שיש לך יום הולדת, אז רציתי להגיד לך המון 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 מזל טוב. שמעתי שאתה אוהב המון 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 דברים שונים. רציתי להגיד לך שפעם חשבנו על לשחק טניס על הירח, זה דבר קצת מאתגר, מודי מכה וזהב, ממש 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 רחוק. רציתי להגיד לך עוד משהו, שממה שאני מכיר, האנשים שמצליחים לעשות את הדברים הכי מעניינים בעולם, זה אנשים שמצליחים להיות מחוברים להמון נושאים שונים, ופתאום לגלות איך הם מתחברים ביחד. אז אני מאחל לך שתמשיך לאהוב מלא דברים, ולחקור מלא דברים, ולמצוא גם איך כל הדברים האלה מתחברים ביחד. זהו, וממש המון המון מזל טוב, ושיהיה בהצלחה. וליהנות ממה שהעולם מציע לך. שהאושר תמיד ילווה את חייך, שהמזל יאיר את דרכך. אנחנו גאים בך מאוד מאוד, ואוהבים אותך בטירוף. מאחלים לך שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. אמן. מתני אהובי בן ה-13, אני מאחל לך בשמי ובשמה של סבתא קטי מי שם, חיים מאושרים, חיים של כיפים, הנאות, הצלחה בכל, והמון בריאות שלך לנצח אהובי, סבא ליביו. מתנצ'וק! ניקו המפלפון, ניקו! מתניהו! ניקו כל המורל. ניז'וקו.